שלום, כאן ניב מגינה בעיר. אם ראיתם עץ שיש לו פרי שטעמתם והוא ממש טעים ואתם רוצים בדיוק את אותו העץ, אפשר לאחר אותו. ואני אתן דוגמה. יש לי פה עץ לימון שגזמתי מלפני שבוע. יש לי פה הרבה גיזומים כאלה, אפילו העלים שלו התייבשו, אבל שימו לב שהוא ירוק, גזע שלו ירוק וגם מעוצה, זאת אומרת הוא לא כל כך גמיש, שזה מה שאנחנו רוצים. אני אראה לכם את האחרי שלו. הורדתי לו את כל העלים, ושימו לב שבמפרק התחתון עשיתי לו חיתוך קצת בזווית, וככה רואים את זה קצת יותר טוב. ובעצם הענף הזה הולך להתפתח, בהנחה שהעץ מניב, הוא הולך להתפתח לאותו עץ עם אותו פרי בדיוק, ובשביל זה עדיף לקחת תערובת שתילה שהיא מצע אנרטי. אנחנו פחות רוצים קומפוסט בשלב הזה כדי למנוע ריקבונות, אז עדיף באמת מצע שמבוסס על קוקוס, והכי פשוט שיש. אפשר לעשות את זה גם במים, אני מעדיף ישירות באדמה, זה לעצלנים. פשוט תוקע אותו פנימה, ניקח גם עוד כמה כאלה שהכנתי מראש. זה השני, 3 ו4, אני שם אותם באותו, כל אחד בעציץ נפרד. שמתי כמה כי הסיכויי ההצלחה הם לא 100%, אז תמיד עדיף לנסות מכמה ענפים. אפשר להשתמש גם באבקת השרשה, שזה גם הורמוני השרשה שהם עוזרים לו לצמח להשריש. בעצם מה שקורה מכל המפרקים, איפה שאני חותך, נגיד כאן חתכתי את הקוץ, או בוא נסתכל, פה יש פה ענף שהורדתי, אז מאותו מפרק אמור לצאת השורש, וכך הוא הולך להתפתח. וזהו, השלב הבא פשוט להשקות. אז בתור התחלה הרבה מים, ממש לגרום לתערובת להיות ספוגה במים, ובהמשך אנחנו דווקא כן רוצים לקחת מרווחים שהאדמה תהיה לחה אבל לא רטובה ולא ספוגה, כדי למנוע ריקבונות. אז אפילו להשקות במרווחים של כמה ימים או שבוע, תלוי בעונה. יש לכם השרשה מהנה.